בלי מילוי, בלי שום דבר, פשוט בחרמונית שקופה. מעטפת בנייר כסף. אנחנו עושים את זה במסעדה בתוך תנור אבן או בטבון. בבית אפשר פשוט בתנור רגיל, 200 מעלות, משהו כמו שעה, שעה וחצי. להוריד את נייר הכסף, לחתוך את הכובע כמו שעשיתי קודם, ופשוט להגיש את זה עם קרם פרש בצד, במלח גס, וזה מושלם, הדלת עם הקרם פרש הקר, זה מדהים ולא צריך יותר מזה כלום. אבל פה אנחנו כמובן בתוכנית, אני יכול להגיש את זה גם קרפצ'ו כזה פשוט וגם... מרתה סטיוארט, אמר בעקבותייך, היא שמרי. יש לי פה תוכנית לעשיית יפה. אני מגדירה לי את הזמן והטמפרטורה, וככה אני יכולה להיות בטוחה שהירקות שלי בדיוק מסיים כמו שצריך. אנחנו נופלים את הדלת ב-200 מעלות, עטופה בנייר כסף, ככה היא גם לא נשרפת. אחר כך אנחנו נוריד את נייר הכסף, ניתן לזה עוד שעה כדי שיקבל השכמה. את לא תתאמים את זה, כי את יכולת בינתיים את כל שאריות המלית. המלית, שזה אולי המילה שמעצבנת בשפה מלית. מילוי, אבל אומרים מלית. כן. טוב, זה האומנים אני קוראת להם הדלאות הצבועים והנהדרים שלנו. בזמן שאתה תכין לנו סלחת, אני אמצוק לנו יין. אני פותחת לנו בלנד של קברנה סוביניון ומרלוט. יין מאוזן, גוף מלא, מתאים למנה. שימו לב להתכתבות